שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרוגית היומית ל-20 בספטמבר 2016. אז ככה, יום שלישי, אה, הירח נמצא עדיין בשור והוא נמצא במשולש גדול הבוקר עד הצהריים לפלוטו ומרקוי, מה שנקרא גרנט ריין. זה אספקט מאוד מבורך שמביא הרבה מזל, מביא הגנה, זה לא אומר שאנחנו צריכים לעשות דברים מסוכנים, אבל זה אספקט שיכול להביא אה, ברכה. וסוג uh, של, קוראים uh, לזה um, domestic shrine ויש לו איכויות רוחניות, יש לו איכויות של uh, להביא לחיים שלנו תובנות עמוקות, להביא לחיים שלנו uh, נפילה של אסימונים שמקדמת את הדרך שלנו ומרחיבה את האופקים והמשולש הזה מתרחש בין הירח לבין פלוטו לבין מרקורי. עכשיו פלוטו אחראי על ה... עולם הרגשי התחתון שלנו, כל הצ'קרות התחתונות שלנו, בעיקר בכל מה שקשור לגוף הרגשי. מרקורי קשור לשכל, להיגיון, והירח קשור למעווים הרגשיים שלנו, לסיפוק הרגשי שלנו, לתרגום שלנו, של התמונה הגדולה, למשהו אישי ואמיתי ושנכון בשבילנו, משהו שהוא אותנטי עבורנו. כששלושת הכוכבים האלה מתחברים, אנחנו יכולים לחוות חיבור יפה בין השכל לבין הרגש ולקבל מזה משהו מאוד מאוד אישי חזרה. בערב יש אה, משושה לחירון, בשעה עשר אה, בלילה הוא יגיע לשיאו. זה זמן שבו אנחנו יכולים להיות אה, מלאי חמלה, אה, זמן שאנחנו יכולים אה, לסייע בו לאחרים או לקבל סיוע מאחרים לגבי כאבים או פצעים שאנחנו נושאים בתוכנו, פצעים רגשיים. זה זמן טוב לריפוי של דברים כאלה. ואז ממש ממש מאוחר בלילה, ככה בסביבות אחת בלילה, יש יוד בין ונוס למארס, סליחה, בין הירח ונוס למרס, וזה כבר זמן הרבה יותר רגיש במערכות יחסים. אם אתם נשארים ערים מאוחר הלילה, מאוד להיזהר לגבי יצרים בתוך מערכות יחסים ורצונות רגשיים ואיך הם באים לידי ביטוי. אז זהו, להיום, שיהיה לנו יום מצוין, ומי שרוצה או רוצים ללמוד איתי אסטרולוגיה התפתחותית, מוזמנים ליצור איתי קשר כל הפרטים בשקופית לאחר הסרטון. מחזור חדש נפתח ב-31 באוקטובר 2016, להתראות.